חברים, אני רוצה להגיד לכם משהו אישי. מה שאני מפרסם בפעם הראשונה בציבור. לפני כחודש הלכתי לנחם את משפחתי על הרצח המתועב והנורא שחוותה המשפחה הזאת מאלה שרוצים לסלק אותנו מהארץ הזאת, מההר הזה, מכל מקום. אז הבת, טלי, לי, אומרת לי, יש לי שתי בקשות, בת 15, יש לה שתי בקשות עם זה. בקשה קטנה ובקשה גדולה. אומרת לי, הבקשה הקטנה שלי זה שתבנה יישוב בארץ ישראל. הגדולה היא בית המקדש. המחשבה הזאת לא מרפה ממני. כשאני רואה, בגלל בת 15, שהבית האישי שלה, הפרטי שלה אחריו, להיות יתומה, מאם, וגם לאבד שאלה אחרת. אבל מה שאת אומרת, אני רוצה, בשביל עם ישראל משהו, עם שמוציא כאלה בנות, עם שמוציא כאלה ילדים, זה עם יש לו עתיד, עתיד גדול מאוד, שאנחנו נדע להעריך בעם שלנו, איזה עוצמות יש בעם שלנו. הרבה פעמים אנחנו אומר לריבונו של עולם, יש לך עולם כזה? יש לך עולם כזה שבשיא הדיון, בשבילה, בגלל 15 שחושבת על הבית שלך, לא על הבית שלך.